האזנה מודרכת. האזנה מודרכת. האזנה מודרכת. השיר שעליו נדבר בעצם משמש כאן כתירוץ כדי לספר סיפור של אלבום. אלבום נפלא ומופתי שיצא בשנת 86. מוציא אותו פול סיימון. האלבום הזה נקרא גרייסלנד, אלבום הסולו השביעי של פול סיימון. השיר שנדבר עליו הוא Diamonds on the Soles of Her Shoes. אנחנו בתקופה 16 שנה אחרי האלבום האחרון עם ארט גרפונקל בסיימון וגרפונקל, ובשנים האלה כל מה שהוא נגע בו הופך לזהב, פול סיימון. מאז תחילת שנות ה-60 יחד עם גרפונקל הוא אייקון תרבות אמריקאי, זמר פולק אול אמריקן כזה מצד אחד, אבל כל כך יהודי ניו יורקר ציני כזה ומושחז בצד השני. משנת 83, האלבום הראשון שהוא מוציא שלא באמת מצליח, Hearts and Bones, האלבום הראשון שלו שלא מצליח מאז סיימון וגרפונקל, וטיפה שם אותו במצב שהוא לא רגיל אליו. אז הוא לוקח צעד אחורה וחוזר להקשיב למוזיקה פחות מישר לייצר. I was given a cassette. It was called Accordion Jive Hits by the Boyoyo Boys. I used to play this tape all the time. And, you know, after about 3 weeks of it, I said, you know, this is my favorite music. I'm not interested in listening to anything else. So I asked my record label, do we know anybody in South Africa? עכשיו, דרום אפריקה באותו זמן, זה לא מקום מזמין במיוחד, דרתי משמע. מדיניות האפרטייד נהוגה כרגע במדינה בדרום אפריקה על ידי הממשלה, והגזענות וההפרדה בין השחורים והלבנים במדינה הם מעוגנים בחוק. זה החוק במדינה. אז כתוצאה מהמדיניות הזאת, ובשיתוף פעולה עם ארגונים שחורים בתוך המדינה, האום התחיל להנהיג חרם כלכלי, צבאי וגם תרבותי מלא על דרום אפריקה באותה תקופה, אין יוצא ואין בא. עכשיו לפול סיימון זה לא ממש עניין אותו, זה לא נשמע לו הגיוני. הוא בא לעשות מוזיקה, הוא לא בא לעשות שום דבר פוליטי, הוא בא לשתף פעולה, הדבר שבעיניו הכי טהור והכי כלל אנושי וחוצה מדינות וגבולות. הוא רצה לבוא ללמוד מהם, לא פחות ממה שהוא רצה לעבוד איתם. אז דרך מפיק מקומי, פול סיימון אסף את כמה נגנים שהוא שמע בקלטת ההיא, אני מספר מהצד שלו, הבסיסט בקיטי קומלו. One day I got this call from the boss and he said, "Hey, Paul Simon is in town, you know, and he's looking for some musicians." And I said, "Paul Simon, who is Paul Simon?" אז המוזיקאים נפגשים בפעם הראשונה באולפן ביוהנסבורג, די מאוססים בהתחלה, אבל אחרי שלב די קצר של אי-נעימות, המוזיקה עושה את שלה, והחיבור ביניהם נוצר, והמנגינות מתחילות לזרום. המקצבים המקומיים האלה, שירי העם הדרום אפריקאים, שמנוגנים על כלים חשמליים מערביים, הנגנים האלה מדהימים אותו. את הכל הם מקליטים, את כל צליל שמנוגן שם, הכל פול סיימון מקליט, הוא בסך הכל נמצא בדרום אפריקה 12 יום, לא יותר, זה כל הסיפור. בימים האחרונים של המסע הזה שם, שבו הוא מקליט ועובד עם אנשים, הוא נפגש עם חברי להקה שנקראת Lady Smith Black Mambazo, שזה הרכב הקפל הדרום אפריקאי מהפנט, הם שרים בשפת זולו המקומית. אז באמת האווירה באולפן הייתה טובה, והיה בסדר, והיה כיף מוזיקלית, אבל האווירה במדינה הייתה מאוד קשה לו, מאיימת עליו. הוא החליט שהוא חוזר לניו יורק כדי לסיים את העבודה על האלבום שם. The Warner Brothers decided to postpone the record to the fall, but we were booked for Saturday Night Live. So I said, well, we're all here, we might as well try and do another track. אז באמת, אחרי שהוא יצא מדרום אפריקה, הוא אסף את כמה נגנים שהוא אהב יותר לעבוד איתם מבין כל המוזיקאים שאיתם הוא עבד בדרום אפריקה, טסו לניו יורק והתחילו לסיים את ההקלטות על האלבום, ואז הוא מספר, וורנר ברדרס, חברת התקליטים, החליטה להזיז מעט את ההוצאה של האלבום, אבל הם כבר היו מסונכרנים ושמורים להופיע בסאטרדי נייט לייב, תוכנית הטלוויזיה. אז הם החליטו, בואו ננסה לעשות איזשהו שיר חדש. והשיר שמנסים לעשות הופך להיות השיר שעליו אנחנו מדברים, Diamonds on the Soles of Her Shoes, מהשירים הכי בולטים באלבום, למרות שכמו שאמרנו, זה כמעט ולא היה אמור להיות, הם כבר סיימו לעבוד על האלבום, ואז בגלל הדחייה הזאת זה קרה. אז השיר הזה הוא באמת שיתוף פעולה גם של Lady Smith Black Mambazo, גם של הנגנים שהוא עבד איתם, וגם שלו. עכשיו, בימים האלה, השיר הזה שהם עובדים עליו, נפתח בקטע הקפלה המדהים של Lady Smith Black Mambazo, ככה זה נשמע. רגע, הנה. עכשיו, בתרגום חופשי בשפת הזולו, זה אומר, זה לא מובן מאליו, אבל בימים אלו, יותר ויותר, הנשים מתחילות לדאוג לעצמן.
אז בעזרת השיר הזה והמבנה שלו אנחנו נדגים סוגיה שליוותה את סיימון בכל האלבום הזה, איך המקצבים והמנגינות השבטיות מאפריקה הפכו את דרך המעבר הזה להיות שירי פופ מערביים. זו מספר שזה לא היה מעבר מובן מאליו וזה לא הסתדר בקלות. I was really frustrated by not being able to get the lyrics to fit. Then I realized that the guitar part was playing a different symmetry and the bass was doing something that was much more important and that you really might be better off following what the bass was doing. אז באמת הפרקטיקות שהוא מכיר, לעקוב אחרי הגיטרה, ושהגיטרה בעצם היא מסמנת את ההתקדמות בשיר, במקרה הזה הפסיקה לעבוד. אז הוא החליט להקשיב לבאס ומשם לצאת הלאה. ואנחנו נעשה את אותו דבר. הנה רק הבאס. עכשיו זה אחד התפקידים הכי יפים והכי גרובים ועדינים ומז'ורים שאני מכיר, אני מנגן בס, אני מופנט מהקטע הזה כל פעם, כמה שמחת חיים יש בו, כמה תנועות והחלקות כאלה. אז פול סיימון מפצח איך הוא מביא את עצמו מבחינתו. אז אם ככה נשמע הבס, תראו איך הוא הלביש עליה את השירה. People say she's crazy, she got diamonds on the soles of her shoes. Well, that's one way to lose these walking blues. Diamonds on the soles of your shoes. And I could say, ooh. As if everybody knows what I'm talking about. As if everybody here would know exactly. אז עם הכלים החדשים האלה הוא מבין בעצם איך הוא יכול לגשת לדבר הזה ולהצליח לעשות את המעבר, ואז עם השיר החדש ועם הלהקה החדשה ועם להקת האקפלה שמלווה אותם, הם הולכים להופיע בקודש הקודשים של התרבות הניו יורקית הליברלית, Saturday Night Live. רובין וויליאמס הנחה באותו ערב. Ladies and gentlemen, Paul Simon with Lady Smith and Black Mambazo. וההופעה הזאת הייתה מדהימה. הקהל שם קיבל משהו שהוא לא ראה בחיים. להקת הזולו הזאת, Lady Smith Black Mambazo, זה 15 חבר'ה שגם קופצים ושרים ורוקדים תוך כדי, והמנגינות האלה והמקצבים האלה, וכאמור בתוך מדורת השבט, בקודש הקודשים האמריקאי, הפך את הדבר הזה לתופעה בינלאומית. אנחנו מדברים בתקופה שהעולם רק מתחיל לגלות את הצלילים שמגיעים מאפריקה. פיטר גבריאל עשה את זה באותה תקופה, ואחר כך גם טוקינג הדס. אבל זה באמת הפעם הראשונה שהחיבור הזה מגיע ממקום כל כך, כל כך מוזיקלי תמים, ולא איזה משהו פוליטי לבוא ולחשוף את צרותיהם של דרום אפריקה. השיר הזה הוא שיר, המילים כל כך ניו יורקיות, כל כך, מדברים פה על אפטר שייב ומדברים פה על אפר ברודווי. אז הקהל בניו יורק אמנם התאהב, אבל לא כולם קיבלו את המהלך הזה של סיימון כשורה, והוא מצא את עצמו בלב של סערה פוליטית ענקית. הביקורת אומרת מצד אחד שהוא נתן לגיטימציה לאפרטהייד, בעצם זה שהוא הגיע תוך כדי החרם ומשתף פעולה. זה לצורך העניין טיפה מזכיר אפילו את ההתנהלות שלנו סביב נושא ה-BDS והחרם שלהם. גם טענו עליו שהוא מנחס את המוזיקה הדרום אפריקאית לטובתו ושר באנגלית על גבי מוזיקה שחורה שמנוגנת על ידי נגנים שבפועל לא אזרחים חופשיים במדינה שלהם. אז ימי האפרטהייד אמרנו במסגרת החרם הזה אסור לאומנים מקומיים להופיע מחוץ גם לדרום אפריקה, ואלה שכן עושים את זה מוגלים מהמדינה. אבל סיבוב הופעות הזה כל כך מצליח בכל רחבי העולם שהם בוחרים לנעול אותו בזימבאבווה, המדינה השכנה לדרום אפריקה, מקום שהם ידעו בוודאות שיהיה קל ונגיש לאנשים מדרום אפריקה, שחורים ולבנים כאחד, לבוא ולשמוע את המוזיקה. ושם, על הבמה, יחד עם מרים מקבה, הדמות הכי מוכרת בעולם באותו זמן שיצאה מדרום אפריקה, פרט לאולי נלסון מנדלה, הם שרים את ההמנון השחרור הפן-אפריקאי על הבמה הזאת בזימבאבווה. I think the idea of us singing the South African anthem, it came from Paul. It was the forbidden one at that time. To be standing on a stage with people whose lives were scarred by apartheid was very, very powerful. I really felt privileged and honored to be asked to be a part of it. זהו סיפורו של השיר הזה, Diamonds on the Soles of Her Shoes, הוא בעצם של גרייסלנד. אחד המקרים הראשונים המוצלחים באמת שבו הפופ המערבי הצליח להחזיק יד ולשתף פעולה עם צלילים ואנשים שמגיעים מהקצה השני של העולם. Diamonds on the Soles of Her Shoes. Awa, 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 try it, leg, leg, awa.
namhlanje. Awa awa kodwa sinsukwini zanamhlanje. Awa awa.